בא לי לבכות, ולא רק עליי. ומצלצלים ומצלצלים ומצלצלים, את לא יכולה לתאר לך מה זה. זה פשוט טרטור בלתי רגיל. חגיגת החיסונים מפני קורונה אולי בשיאה, אבל מתברר שבשטח הבלגן חוגג. אין תורים. אין תורים לא היום ולא בחודש הקרוב, ואז אני מנסה ליצור קשר, ואני פשוט מוצאת את עצמי ממתינה, שעה שלמה. ועד שאני מגיעה לאיזשהו נציג אנושי, אופ, השיחה מתנתקת באורח פלא. השבוע החלו לחסן את בני הגיל השלישי, אבל מתברר שלתאם תור לחיסון זו משימה כמעט בלתי אפשרית, ומי שמצליחים טוענים שהתורים המוקדמים הם לפברואר ומרץ. קיבלתי זימון לחיסון, יופי, בראשון לפברואר. אז עכשיו אני שואלת, לאנשים בני 85 זורקים אותם, אני מרגישה פגועה. חנה גופרית בת 85 וחצי, ניצולת שואה, הדליקה משואה ביד ושם, אבל מותשת מהניסיון לקבוע תור לחיסון שישמור עליה בחיים. אני רוצה לחיות עוד. אני רוצה לשתות עוד מכוס החיים. המדינה שלי בגדה בי. והיא פונה בביקורת לראש הממשלה. שיתבייש, שיסתכל לי בתוך העיניים של חנה גופרית, ניצולת שואה, בת 85 ורוצה לחיות. אזרחים רבים מנסים לקבוע תורים להוריהם המבוגרים בקבוצות הסיכון, פשוט חוששים של הזמן ההמתנה יהיה מחיר כבד. חבל על כל יום. אנשים מבוגרים, בני 80, עם מחלות קשות, עד מרץ יכולים ללכת לעולם הבא, באמת, עם כל הצער והכאב. וזה לא האנדרלמוסיה היחידה בתורים. מתברר שיש כאלו המצליחים להתחסן, אפילו בלי תור. פשוט מגיעים למתחמי החיסון, ממתינים, וכמו ברולטה, יש שזוכים לחיסון המיוחל בלי שתיאמו זאת. ויש הרבה מאוד אנשים מתפרצים שלא הזמנו תור, ובעצם זה חלק מהמאומה שקורית בגלל זה. אבל אנחנו מחסנים גם את מי שלא מנסים לפחות. אנחנו מנסים, בלית ברירה, כי זה אנשים מבוגרים, אנחנו לא רוצים לשלוח אותם הביתה. בקופת חולים כללית שומעים את הביקורת הרבה, וטוענים שהם עושים הכל בשביל להרחיב את מבצע החיסונים. לא ידענו שבאמת הציבור יהיה כל כך, ישתף פעולה ויהיה כל כך מעוניין בחיסונים. אז אנחנו בעצם סך הכל 48 שעות בתוך המבצע הזה. בכללית כבר נפתחו מעל 350 אלף תורים ברחבי הארץ. וכל מי שרוצה להתחסן, אני מבטיחה שאנחנו פותחים עוד ועוד תורים. אז נכון שיש לשמוח על הגעת החיסונים, אבל מחדל התורים פשוט מוריד לרבים את החיוך. הוא מוסיף להדיג, במיוחד שהתחלואה מטפסת. והמוטציה החדשה כבר כאן.